חזק וברוך לרב הגאון שקדן בתורה הרב דוד פרץ, הבא הראשי של פנמה, בנו של הגאון הרב מיכאל פרץ, בעל ספר עושה שלום ועוד ספרים שעשה. הייתי אצלו בביקור בפנמה, אנחנו מכירים אותו עוד מובניצולה, מכירים אותו, בן פרת יוסף, על התורה ועל העבודה, שמשיך עוד לזכות תרבים, יעשה עוד כאלה וכאלה, עוד יגדל, יעלה מעלה מעלה ידיר תורה ויאדיר. חזק וברוך קבוצה הדתות, הרב מיכאל מלכיאלי. אני מכיר אותו שנים. לפני 15-20 שנה, לא יודע בדיוק כמה זמן, הוא היה מגיע אצלי, הוא היה בחור ישיבה, היה מגיע אצלי ללמוד בליל שבת קבוצה של בחורים, והוא היה מגיע בקביעות, הוא מגיע ללמד, תמיד היה שואל שאלות, שואל כעניין, משיב כעניין אולי, לא יודע, והיה שואל שאלות, היה מפלפל. בן תורה ברוך השם, תמיד חכם. אני מברך אותו שיהיה לו הצלחה ויהיה לו סיעתו דשמיא, שיאשיך לקדש את השם השם, יעשה קידוש השם שיעשה. כל אשר יפנה, יזכיר ויצליח, יזכה להדיר תורה ולהדירה. בשבוע שעבר דיברנו באיזה עניין, והפסקנו באמצע. אמרתי, צריך לעצור את השעון. אמרנו, נפקא מינה, אם מעין שלוש זה מדוהרייתא או מדוהבן, לכאורה אדם מתפלל, מברך, סליחה, מברך על המחיה, על העץ, בין שלוש, מברך, באמצע הברכה הוא שומע קדיש, שומע קדושה, חזרה, מעניין הסמוך, הוא יענה באמצע הברכה, אנחנו יודעים, ברכות קצרות לא עונים לקדיש וקדושה, נרווח ברוך, ברוך אתה ה' כל מלך העולם, נגיד שהכל, בשביל מה קדיש, לא יענה, מין, עוד לא חלה הברכה, אמרת, להשיג באמצע לכן, ברכות קצרות, אנחנו לא עונים, אבל ברכות ארוכות, כמו לקניה שבה, כמו אשר יצר, <coughs> נפשות, ברכה ארוכה. ‫מסיקים בעצם ועונים קדיש. מה הדין? בברכה מאל שלוש. ‫לכאורה, אם זה דאורייתא, אז דינה כמו ברכת המזון, ותכף נפרש. ואם זה דרבנן, אולי לא, היא נכנה מאל שלוש. כן עונים מאל שלוש, ‫נברר את ההלכה הזו. יש לנו משנה, מסכת ברכות, ‫מדף י"ג, עמוד א', שם כתוב כך, בבין הפרקים יש לנו ברכות קריאת שמע בין אבוחי בעמו ישראל באהבה לשמע ישראל, יוצר המורות לאהבת עולם, זה נקרא בין הפרקים, בין הפרקים שואל מפני הכבוד, שואל, אומר מה שלומך, שלום, אומר לו, הוא משיב שלום לכל אדם, מי שבא ואומר לו שלום, עונה שלום, באמצע הפרק, באמצע אהבת עולם, באמצע שמע ישראל, חוץ לפסוק ראשון וברוך שם כל הקריאת שמע זה נקרא באמצע הפרק, לא בין פרק לפרק, מה ים שמוע לי ואהבת, אלא באמצע הפרק <coughs> שואל <coughs> מפני העירה <coughs> לאביו ועם ואמו, להגיד להם שלום, ולכן רבו, כוונה רבו, שרוב חוכמתו ממנו, או גדולדו, וכדומה, אומר להם שלום, הוא באמצע קריאת שמע, הוא באמצע אהבת עולם, בין, באמצע הפרק, מפסיק, הוא אומר שלום לרבו ולאביו, היום הוא חלים. אבי ואמו, אפרד יגיליה וכל רם, ויהיה עניינו בתורתיך, נמצא באמצע אהבת עולם. אז אין מקפידים. אבל מעיקר הדין, באמצע הפרק, הוא פוסק, שואל מפני העירה, שזה אבי ורבו, ומשיב שלום לאדם נכבד, <coughs> לא לכל אחד. מי שחבר כנסת נכבד, לא כולם נכבדים שם, נכון? מי שחבר כנסת נכבד, משיב שלום לאדם שנכבד אפילו באמצע הפרק. אמרתי, שמע ישראל, וברור שהם, גם ביניהם, בין שמען ישראל, ברור שהם לא מפסיקים. צריך לחבר את שניהם ביחד, ואחר כך, זה נקרא בין הפרקים, יכול אז להפסיק. פרקי אבות כתוב בפרק ד', מורה רבך כמורה שמיים. מה זה מורה רבך? זה רבו מובהק. כך קודם התוספות, הבא כמיים עם א'. הם כותבים שמה שכתוב, שמשיב, שיועץ הפרק אומר שלום ל... לרבו, באדם, בני העירה, מה זה בני העירה? מורה אמר כבני רשמים, שזה עירה, פני הרבה, זה לא כל תמיד חכם. כתוב, את השם אלוקיך תירא את לרבות תלמידי חכמים. מכירים, רבי עקיבא שפרש, לרבות תלמידי חכמים. <טוב> לא כל תמיד חכם יש מצווה ליראה מפניו. לכבד, צריך לכבד כל תמיד חכם. אבל שם, מצד מורה, רק ברבו, תוספות כותבים מפורש. ובא כמה מ"א, שרק ברבו מובהק, או גדול הדור, מה זה רבו מובהק? יש אומרים שמי שילמד אותו א', ב', בתלמוד תורה, זה נקרא רבו מובהק. אבל לא נראה שככה הלכה. מה שנקרא רבו מובהק, מי שרוב חוכמתו ממנו. רוב חוכמתו, לימד אותו איך ללמוד גמרא, איך ללמוד סוגיה, ואיך להגיע להלכה מהגמרא, מהבית עושה, פתחי תשובה, איך להגיע להלכה. אם זה אופן ישיר, או דרך הספרים שלו. גם זה נקרא רבו מובהק. אדם שלמד הרבה אבי עומר, למד הרבה חזון עבדיה. ולא מתעלם מהם, לא כמו שהחגים עושים. יושב, לומד את הצברים האלו. זה נקרא רבו מובהק. אפילו שלא שמענו שום שיעור, שום דבר. אפילו אחי, זה רוב חוכמתו ממנו. זה נקרא רבו. אז מה זה פני העירה? פני העירה כהונה רבו. מפסיק, אומר שלום. יש קושה, מראה בברכות בדף כ"ז. כתוב, כל הוא נותן שלום לרבו, גורם לשכינה שסתלק מישראל. בא גדול רדו, אתה אמר לו שלום. ‫הוא תגמר שלום. ‫זה קצת נראה חוצפה. צריך לפחד. זה גדול הדור, או שזה רבו מובהק. ‫אתה שומע, הוא לוקח עתירה, ‫זה יירא. ‫לכן גורם מהשכינה, ‫מצטדק עם ישראל. אז איך פה הגמרא אומרת שבאמצע הפרק מפסיק מפני היראה? מפסיק אומר שלום לרבו. איך, איך, איך דבר כזה? איך, אה, זה סותר. יותר מזה, יש לנו גמרא מסכת לבמות, בדף צדיבה ועמוד בית. ‫הגמרא מספרת, הוא <coughs> עובד גם בירושלמי. במות, רבי יוחנן הקפיד על רבי אלעזר, כעס עליו בשני דברים. קודם כל בא רבי אלעזר, הוא יותר קטן ממנו, הוא היה גדול ממנו, והוא לא אמר לו שלום, אחרי הסביבו אמר לו שלום. אחר כך הוא יושב, שמע אותו מדבר, והוא שמע אומר כל מיני הלכות, שהוא אמר לו את זה לפני כן. אומר, תגיד בשמי, מה אתה גונב את הדברים? אל תבוז לגנב כי יגנוב, זה בדברי תורה כתוב, כן? הוא בא מההלכות. מקום, אני אמרתי לו את זה, למה לא מזכיר את זה בשמי? הקפיד עליו רבי אלעזר. יש בגמרא כתוב, דוד המלך אמר, גורה ואוהליך עולמים. וכי אפשר לו לאדם שיגור בשתי העולמות, עולם הזה עולם הבא, או זה או זה, אחד אחרי השני, אבל לא איך יש שם, גורה ואוהליך עולמים, אלא אמר אמר רבי יהודה, דוד המלך אמר לקדוש ברוך הוא, יהי רצון, שימרו דברי תורה בשמי אחרי פטירתי, יהיו שפתותי הדובבות בקבר, ואני יהנה מזה. אגור אבוהליך עלמים, אני גם אחרי מאה ועשרים, שומע אומרים בשביל דברים ואני נהנה. בראשם מפרק ב' לברכות, שם כתוב, היה לו הנאה, אותו אחד שאומרים דברי תורה בשמו, כמו אדם ששותה יין מגיתו, יין חדש, טוב, שליש תאנים, שליש דבש ושליש יין. אני לא מבין ביין, מי שמבין אולי יכול לשער לעצמו איך זה טעים זה. שליש דבש, שליש תאנים, מצד תאנים ושליש של יין. זה משהו טוב, משובח מאוד. לקח האדם, יש לו הנאה, אחרי פטירתו. הוא נמצא בקבר, אומרים דברי תורה בשמו, זה הגורה בעליך, בעלמך העולמים. אז רבי יוחנן כעס, אתה אומר דברים בשני, למה אתה לא אומר את זה בשמי? תגיד בשמי, אז גם בפרשה, לא צריך שיחקות לקבר. סבבות הדברות גם בחיים חיותו, שאומר דברים בשמו. כל עמד דבר בשם אמרו, מגאולה לעולם. בא רבי יעקב הרידי, מפייס את רבי יוחנן. ‫ולא תכעס על רבי אלעזר. ‫מה שהוא לא אמר לך, שלום, ‫מפחד ממך. ‫איך אמר איוב? ‫ראו לי נערים ואיחבאו. ‫רואים אותי נערים קטנים, ‫הולכים מתחבאים, לא חצופים, הצופים באים, ‫שלום, שלום. ‫יש לו בושת פנים. ‫ספר לי מרן, כשהוא היה בחור בשפט פרעת יוסף, היה מגיע מדי פעם, ‫הראשון לציון, הרב עוזיאל, לישיבה. ‫תמיד הראשון לציון, ‫הוא היה נשיא של ישיבת פרעת יוסף. הרב אוזיאל היה תמיד חכם, היה יושב ולומד, היה הולך בנזבאנים של חודש אב לטבריה, יושב בבית מלון, היה מסיים מסכת בבא מטרה. מסכת שבת, מסרטות שמנות, לא ככה משהו מגילה, תענית, משהו משהו, היה שקדן גדול היה, הרב אוזיאל, גם גאון, רואים את הספרים שלו, שלנו, איזה גאונות שיש שם, הרב היה רואה אותו, הרב סיפר לי, היינו רואים אותו, היינו בורחים לצדדים הולכים לתוך איזה כניסה, מתוך כניסה של בית, עד שיעבור. קיבלו בעצמם, ראו לו נערים ויחבאו. היה לי מין פחד כזה, מין ה... היום צערנו הרב, היום הילדים הקטנים כל הרב, תן לי ברכה, הרב, תן לי ברכה. אני הולך, אמרתי, הרב, צועקים לי מרחוק, הרב, תן לי ברכה. צריך להגיד להם את איוב הזה, להם, ראו לו נערים ויחבאו, צריך שיהיה איזה חס. אמר לו, אמר לו רבי יעקב הרידי, לו, מה שלא אמר לך שלא, פשוט להתבייש. זה לתוך בוש אמר לך עוד הלכה עוד הלכה למה? כולם יודעים אם רבי אלוה השנה, רבי חיה מנין לו, כל מה שרבי יודע אמר את זה לרבי חיה כולם יודעים שהוא תלמיד שלך רבי אלעזר אמרת הלכה ודאי אתה אמרת לו את זה לא צריך להגיד דבר ככה אמר רבי ככה אמר רבי יודעים שזה ממנו ככה התפייס רבי יוחנן התפייס מה רואים מכאן שהוא קצת הקפיד למה לא אמר לו שלום נכון? ‫אני צריך לפייס אותו. מה זה? כל הנותן שלום לרבו כאומר אומר שכנת הסתלקת מישראל. ‫השכנת מסתלקת. אדם למה רבי חנן הקפיד? ‫לכאורה זה קשה. אז יש פה קושייה מהגמרא אצלנו פה, ברכות י"ג, שמפסיק באמצע הפרק אומר שלום לרבו, יש עוד קושייה מהגמרא עם במות שהזכרתי עכשיו. זה לכאורה סותר. ‫מתוספות מגישים בזה. ‫מרצים בתוספות, תלוי איך אתה אומר שלום. אתה אומר שלום לרב שלך כמו שאתה אומר שלום לחבר שלך זה גורם לשכינה שיסטלק מישראל. כשאתה משק את היד, מוריד את הראש בהכנעה שלום כבוד הרב, זה לכן מה שכתוב שמפסיק באמצע הפרק ואומר שלום לרבו שלום שלום בצורה שמכובדת. שלום כמו מורי ורבי לא שלום כמו שאומר שלום לחברו. זה אומר ככה גורם לשכינה שיסטלק מישראל. הראש והמקום פרק שני במסכת ברכות, דף י"ג, אומר, נדודים קל וחומר ממה שמפסיקים באמצע קריאת שמע לרבו או למלך וכדומה, מפסיקים באמצע קריאת שמע, קל וחומר לקדיש וקדושה. אם מפני כבוד מרסם אדם שזה רבו, מפסיקים, או אביו אב, אב ואמו, מפסיקים, קל וחומר לקדוש ברוך הוא. לכן מפסיקים בקריאת שמע, ומחוטא להגיד שלום, להגיד אמן. זה קדיש וקדושה. אנחנו עושים כמו פשרה. מסוקי דין עונים כל האמינים. גם על ישראל יש למה שזה מנהג. על ישראל יש למה תתקבל, זה מנהג. אדם שאומר קדיש, אסור לעבור לפניו. כמו שאסור לעבור לפני המתפלל, אסור לעבור לפניו. שחכה עד שיגיע את האמירה על באמב"ם ויאמרו עמה, או אומר קדיש, הוא ממשיך תתקבל, הוא ממשיך להגיד על ישראל, ויכול כבר לעבור. גמרנו. זה מנהג. וכן, אסור לדבר באמצע הקדיש. באמצע הקדיש אנחנו לא מדברים, אבל שגמר את ה... אמרתי את יש למה? דברים של צורך, לא סתם פטפט, אלא דברים של צורך, מותר לדבר. היום, בא אצלי אחד, אתמול בלילה, סליחה, בא אצלי אחד באמצע חזרה של מנחה, מנחה יום שבת, בא לדבר איתי איזה עניין, ואמרתי לכולם, ככה בא לדבר, אמרתי לו, אמצע חזרה, חמאסתי לו ביד, שאסור לדבר. אז כן, קצת התבייש, הוא אני יכול לעשות, זה בעיה שלו, הוא גרם את זה לעצמו. הייתי אומר לו, הוא אמר, לא, אתה צריך לשמש דוגמה, רב צריך לשמש דוגמה, אתה מדבר באמצע החזרה. או יש כאלו שמשחקים בטלפון, באמצע החזרה, שם ירחם. זה אסור, אסור לדבר. וגם בקדיש, לא מדברים. מי תתקבל וכדומה, זה יותר קל. לכן, בחמישה המילים הראשונים, אנחנו מפסיקים באמצע קריאת שמע, באמצע ברכות קריאת שמע. מי תתקבל או על ישראל ויש לה מה, רק מפסוקות יזמרה מפסיקים להם. קריאת שמע ברכותיה, לא אומרים את ה... האלו. ה... אשר יצר. הוא שומע קדיש. יענה חמישה המילים הראשונים. יהיה שמר רבה עד יתברך. לא עד אמירן בעלמא כמנהגנו. לא עשרים ושמונה תיבות, אלא עשרים ושמונה אותיות. וזה עד יתברך שעונים. זה בברכות... הארוכות. ארוכות. אורך אתה... לא ילך העולם שהכל נהיה בדברו. מרן פוסק בשולחן העור סימן ס"ו שבאמצע הקריאה עצמה פוסק הקדיש וקדושה מר"ן הוא לא מפרט מה שחשב פירטנו יש חמישה מינים שאר המינים מה שפירטנו עכשיו שזה ההלכה ויש לא פוסק כמו שאמרתי בדיוק אבל מסקנה זה הדין לזה מה הדין באמצע העמידה אדם שומע באמצע העמידה קדיש וקדושה לא, לא עונה כתוב בגמרא שני וגם בגמרא ברכות למד עמוד ב' ובגמרא ברכות ב' שם כתוב שאפילו מלך ישראל שואל בשלמו, לא כתוב מלך ישראל טעיתי אפילו המלך שואל בשלמה זה, זה הלשון לא ישיבנו אפילו נחש כרוך על עקביו לא יפסיק מה זה לא יפסיק? ייתנו למשוך אותו? מה לא, לא יפסיק? אלא לא יפסיק בדיבור זה הכוונה נעניר את הרגל, יזרוק אותו, מה החצוף הזה, מה הוא מפיח לי באמצע העמידה, יזרוק אותו, אבל לא יפסיק בדיבור. מלך, מלך שם ושלמה, לא יאשיב. אומר את הגמרא, אמר הרב יוסף, לא שנו אליה על מלכי ישראל. מלך ישראל בא, אמר לו שלום, לא יענה לו. באמצע העמידה, בקדוש ברוך הוא. בא מלך גוי, כן, יסיק ויענה לו. כי אמר לו שלום במלך גוי, והוא לא אמר לו שלום, חב שלום יכול להרוג אותו. ככה... נפסק להלכה בשלחן ערוך בסימן קד שמלך ישראל שאומר שלום באמצע עמידה לא יענה ואילו מלך גוי מפסיק ועונה. יש בגמרא מסכת ברכות מסתמה, אמרתי שבוע שעבר ברכות כולם לא נולדו מסתמה. <עדף> דף ל"ב עמוד בית הגמרא מספרת מה בחסיד אחד. מי זה החסיד הזה? אבי יהודה בן ילעי או אבי יהודה בן לבבה. תמיד שכתוב בגמרא חסיד אחד זהו זה, כך קוראים לתוספות מעשה בחסיד אחד, שהיה מתפלל, בא לפניו שר נכבד אחד ואמר לו שלום ולא השיב לו, כעס על השר הזה, חצוף אני שר הביטחון, אני שר בטיח למה אתה לא עונה לי שלום? עמד שם בצד, המתין לו עד שיהיה גמור תפילה, גמור תפילה ניגש אליו, תגיד למה לא ענית לי שלום? אמרתי לך שלום? למה לא ענית לי? אם הייתי רוצה, הייתי לוקח את הסייף שבידי, ומחתוך לך את הראש, מי שיכול לדרום, כתוב בתורה שלכם, שמתם מאוד נפשותיכם, נתנו לא על הראש, למה לא עלית לי? לו, לא, אני אשיב לך. אתה, אם היית מדבר עם המלך, בא איזה מישהו, בא לך שלום, תפסיק מצד שיחה, תגיד לו שלום בחזרה. אם אתה מנסיק, מה היו לך? היו חותכים לך את הראש שלך בסיף, נכון? אני מדבר עם מלך ומחרי מלאכים וקדוש ברוך הוא, אני באמצע העמידה, עולם העצינות, ברוך אתה, איך אני עוסק באמצע העמידה ואני אענה לך שלום? התפייס אותו שר. הוא אמר לו, בהתחלה אמר לו, רקע, אם הייתי לורג אותך, מה היית עושה? מה זה רקע? זה קטונתי מכל החסדים, נעשה לך נס, שלא רק כולך נעשה לך, לך נס. כל הסיעות שלך ירדו עכשיו, שאתה ריק, ריק, ריק מהזכויות. כמו שאמר יעקב אבינו, קטונתי מכל החסדים. כותב בגן אברהם, לפי מה שאמרתי עכשיו, אדם שרואה מלך מרמות העולם, ואומרים לו שלום, חייב להפסיק ולהגיד לו שלום. כולם, התרחש להם נס כמו שקרה לרבידה מן אליי, כולם, יהיה להם נס כזה, שלא הרג אותו, היה נס, אפשר אותו. באמת, זה כושר עליו, איך הוא עשה דבר כזה? גם שלמה קלוגר אומר, אם היה הורג אותו, השר הזה, הוא לא היה עובר על... מאבד עצמו לדעת. זה לא נקרא, נכון, הוא החמיר על עצמו, הוא חסיד. היה חסיד והוא לא ענה שלום. הרג אותו, בסדר. הרב מרן, מבי עומר, מביא את שלמה קלוגר הזה, אחת התשובות. הוא מביא רמב"ן במלחמות פרק בין סורר ומורה, בסנהדרין. שם הרמב"ן כותב מפורש שמי שהחמיר בשאר הדברים שלא צריכים להחמיר בהם, ונהרג הוא נהנה שזה, זה נקרא כמו "אבל עוד ארצו לדעת", "אך את נפשתכם לדברכם לדרוש. זה מי שמאבד את עצמו לדעת. יש שישה דברים, גילו עיות, שלחות דמים ועבודה זרה. פה יהרג ואל יעבור. אדם רוצה להחמיא בדברים אחרים, תחנה שבת אני לא נהרג אותך, אם הוא נהרג, שישאר עבירות אחרות, הוא אומר "אבל עצמו לדעת", יעבור ולא, ולא יהרג. ככה הערכה. אלא אם כן יש אתשמד, שרוצים להעביר את עם ישראל על דתם. ככל עמי בית ישראל, וזה, עת השמד, אפילו המנהג, לא יודע אם צריך את נפשו. אבל ככה סתם, איך כאן החסיד הזה, זה, זה חסידות. מה, המלך אומר לך שלום, אתה לא עוד ארדן השלום, אתה לא מפחד שירגעו אותך, זה נקרא מאבד עצמו לדעת. החסיד הזה איך חסה ככה, באמת זה פלא עליו, איך חסה ככה. אפשר לומר כמה דרכים, אפשר להגיד שהוא שקוע בתפילה, הוא לא שם לב שאמר לו שלום. אם היה יודע שאומר המלך, השר הזה הנכבד לומר לו שלום, היה לו לא לוקח סיכון. מה, שוכרים על נס שלא יהרוג אותו? היה צריך לענות לו שלום. הוא לא, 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 בגלל שהוא היה שקוע בלימוד, שקוע, שקוע, סליחה, שקוע בתפילה. כי יוצא מזה עוד דבר, ירושלמי בפרק 50, מסכת ברכות. שם כתוב, אבי חיינה בן דוסה, היה מלומד בניסים. היה עומד, מתפלל, בא חברבר. יש אומרים, ערוד. זה נחש כזה, שאוסיף, שמי שפוגע בו, במקום הוא נהרג. אבל כן, היה פתרון. אם יש מים, אמבט המים, מי שירוץ ראשון למים, הוא, הוא ינצל. אם זה שנשכו אותו, ירוץ, יעשו את הראשון לתוך המים, הנחש ימות. אם הנחש ירוץ לתוך המים, אז ההוא שנשכו אותו, הוא ימות. זה מעשה שהרב יחימוביץ עושה, שהיה בו בא הנחש הזה, הערון הזה, המעבר הזה, בא ונשך אותו. נשך אותו, נשא לו נס, הוא רץ, חפש מים, הנחש, כדי שרבי יחי יאמרו שלום. נשא לו נס, בקע מעיין תחת רגליו, שומר רגלי חסידיו, בא מעיין תחת רגליו, וניצל רבי יחי יאמרו שואלים את השפות שמה, מה, איך דבר כזה הוא עשה, רבי יאמרו לו למה לא עמדה לו שלום? זה סכנת נפשות, זה פיקוח נפש, זה. איך קרה לנו שלום? רואים, הוא היה שקוע בתפילה, הוא לא שם לב. אם היה יודע שזה שר אמר לו שלום, הוא ידע שהיה עוד אדונו שלום. ואז כאן, הוא היה אחבר בא, נשך אותו. נשך אותו. אם היה יודע שזה חבר, נשך אותו, הוא היה מפסיק. אבל הוא לא שם לב. כל כך שקוע, תראו, שימו לב מה היו התנאים והמוראים, אבי חנא בן דוסא. היה שקוע כל כך, לא שמנו את לא שאחמד בר, מתקרב עליו, נחש מתקרב אליו, רוצה לשלוח אותו. אם היה שם לב לא לזה, היה, היה בורח, שיבורח, עושה מה שצריך לעשות. מה שהוא לא שם לב, לכן, אותו דבר גם פה אצלנו. אותו דבר, מלך ישראל, אותו חסין, הרבה או דמי נילאי, שלא ענה שלום, היה שקוע בלימוד. כל זה בזמנם, שהשר יכל להרוג, המלך יכל להרוג. אם יבוא אלינו עכשיו, נשיא ארצות איך קוראים לו? ביידן. ביידן, ביידן, כן. יבוא אלינו ביידן, יגיד לנו שלום, לא תענו לו, ודאי. יגידו, אנחנו נותן לדם אבל לא תענו לו. תראו שאנחנו באמצע עמידה יותר מזה, אי אפשר לענות. הוא לא יכול להרוג, אין להם סמכות להרוג. פעם, עשה, מוציא את הסייף מהראש שלו, והוא חותך את הראש שלו. אין דבר כזה. חלקנו היום בזמננו, אין את ההלכה הזו. מלך גוי, אין הבדל מלך ישראל לבין מלך גוי. מלך שואל בשלמה לא ישיבנו יש כי אין להם כוח להרוג. אמר אומרת, דיברת בם, בם ולא בתפילה. סתם, מה אתה יכול לדבר אבל מה שאתה רוצה. בתפילה אסור לך לדבר, שום דבר. לא להגיד שלום ולא שום דבר. תוספות אומרים בם הכוונה היא בקריאת שמע. בקריאת שמע מותר לך להפסיק כמו שאמרתי חמישה המינים שאולי פני העירה, שאולי פני השלום ופני הכבוד ‫ושאם כן בתפילת שמונה עשרה, זה עולם מהצינות לעוניים, ככה ההלכה נפסקה. ‫כך קודם את בני רבי יהודה, וככה ההלכה נפסקה. ‫שתפילת שמונה עשרה, לא עונים בשום דבר. לא אמינים לו כלום. יש רק מחלוקת בין רש"י וטוספות ‫בסוכה לח, ל"ח, עדיין יוצא באמצע עמידה. ושליח ציבור התחיל את החזרה. לא צריכים לחכות שכל הציבור יגמוג את העמידה, את הלחש, כדי שכולם יזכו לענות קדיש, ‫אמן וקדושה. לא צריכים לחכות. אם יש לך עשרה שגמרו, נכון, לא, עשרה שגמרו, תתחיל את החזרה. אלא כן יש שם חכם, יש שם חכם, תחכה לו, זה כבוד התורה. תחכה לו, שיגמרו, אחר כך תתחיל את החזרה. עליו, אה, לא, אחי, נכון. יותר מזה, הם מערים לכולל, לא רוצים לאחר. רוצים להגיע בזמן. נדיבים, תורמים עד שעברו בזמן. אבל זה שזה אחד שמעריך בתפילה, יש לו קפיטל, כמו מוציא את הפתקים, תפילה לזה, תפילה לזה, למה אתה מעריך? אני סיפרתי לכם, יש אחד מתפלל כמה שעות, יהודי אחד אומר חשוב, כן? צדיק. מתפלל, אמרו לי אחר כך, איך הוא ככה מאריך הרבה זמן? שבאלקאי ניצור הוא אומר את כל התהילים, הוא אומר. בסדר, אני לא עושה ככה, יש שלוש שעות תהיה תפילה, כן, אם אדם קורא את כל התהילים. יש כאלו שמאריכים. מאריכים הרבה, שאנחנו למדנו בישיבה אצל אשכנזים, ליטאים, כבר אז היה ככה, כמו שכן היום. אם יש הרבה צרות. כבר אז היה ככה, ומעריכים האמינה. היה לחש שאני זוכר, בזמננו לפחות רבע שעה היה לחש. ניהל לי ספר בתא של הסטנדר, שמירת שבת כריכתה, שיצאה בזמנו, והייתי קורא. בין לחש לחזרה, אסור לשבת, צריך לחכות. עד שמגיעים, אחרי קדושה, האל הקדוש, אז מותר, עיקר הדין מותר לשבת. מחמירים, עומדים גם בחזרה. ברן היה מחמיר, שנים על גבי שנים, היה כל החזרה עומד. סוף ימיו. הרב גול לא יכול, יום אחד בא אליו איזה עברך אחד קצת וחזרו את פנים, לא יודע איך היה עז, כבוד הרב, אז אני יכול לשבת? לא יוצא חזרה, אם הרב יושב אז אני גם יכול לשבת, וכשחברו לך רגליים תשב תשב, ככה נראה לו הרב, מה אתה לא משווה אדם מבוגר, אדם בן 70-80, אבל זה שיכול, מי שיש לו כוחות, לא יודע שיעמוד כל החזרה, שישה גמרו את התפילה, ואז לו ארבעה אחדים מאריכים, יש להם פתקים, מתפללים, מאריכים אתה רואה שהם לא יודעים לגמור, אתה שם לב. עד שיגמרו כל ארבעה אלו, הוא יגיע מאוחר לכולל, או לעבודה. מותר להתחיל את החזרה עם שישה שגמרו את התפילה. כולל השני עצבו. גמרו שישה, יש לנו ארבעה כל עשרה משכנתה שריה. זה סתירה מסימן קכ"ד לסימן נ"ה, משולחן ערוך. ומחלקים, יש מחלקים בין קדיש לבין חזרה, שקדיש מספיק שישה. חזרה צריך חזרה, ויש אומרים, לא, גם, גם בחזרה, במקום צורך, אתה יכול, יש חזרה במקום הזה, שכינתה שעריה, תתחיל את החזרה. כמה עונים אמן? שישה עונים אמן, חובר שם אמן, רק שישה עונים, לא, לא משנה. אם איזה עניין של דקה לחכות, גבר, אתה רואה שהוא נמצא כבר, ואתה ברחמיך, מרחם עליך, אחר, תגמור, שיגמור את העמידה. ואתה רואה שהוא נמצא עדיין יש מה קולנו, הוא אומר, בקשות, בקשות, לא צריך לחכות לך, גם לא צריכים להיות מידע להאריך. אמרתי כמה פעמים, תראו מהרב אליש תראו מהרב אויימך, תראו ממרן, מהחם בציון, אנחנו זכינו להכיר אותם, מי כאן, לא, כולם זכו להכיר אותם, גדולי הדור שלנו, כל דבר צריכים להסתכל מה עשו גדולי הדור. יש שבע דקות בערך, שש דקות, שבע דקות, זו הייתה העמידה שלהם. למה צריך להתפלל עמידה עשרים דקות, רבע שעה? אמרתי לכם, יש אצלנו אחד, במניחה של שבת, אנחנו מגיעים לצדק חצדק, הוא עדיין באמצע העמידה. לא יודע, מה אפשר להאריך במניחה שיש שבת? מה, כמה אפשר להאריך ‫לא, בסדר, אבל אנחנו משתדלים ‫להזדרז. ‫אבל אלו לא מזדרזים, וזה צורך ציבור. ‫מראים לכולל, מותר להתחיל את החזרה, ‫לכתחילה להתחיל את החזרה, יש אישה שעונים ממן, ‫מותחם שיתחיל את החזרה. כל עשרה, שכינה שעיה. אנחנו לא מחכים בין קדיש לבין. ‫כמרן כותב, אם אין תשעה עונים ממן, קרוב להיות ברכותם לבטלה. מה זה קרוב להיות? ‫ברכותם לבטלה. אין עשרה שאני ממן. ‫הנשמע שזה לכתחילה. ‫קרוביות, לכתחילה תקפיד שיהיה עשרה. ‫או הנפקא מינה, שלא יפטפטו באמצע, ‫שלא יחל, ישנו באמצע. ‫מרן כותב בסימן יונה, ‫ישן, מצטרף למניין. ‫יש לך מי ששם ישן, עייף, ישן, ‫או שענה רבה, שבועות, ישן, ‫הוא מצטרף למניין. ‫יש לך עשרה? יותר מזה, אדם ישן. איזה בחור בראשו שלו, ‫איזה אמן, שום דבר. ‫אפילו לכן מצטרף למניין. ‫כן דבר גם לגבי החזרה, אנחנו לא בין חזרה, ‫אחד שמעריך. ‫א� ושכן, לכתחילה, מה אתה יכול לחכות, היא נכנה ותחכם. עכשיו רש"י וטוספות נחלקו ביניהם. אדם באמצע העמידה. הוא שומע קדושה, כמו שאמרתי, לא חיכו לו. הוא עדיין באמצע העמידה. הוא מעריך. הוא שומע קדושה, יפסיק או לא יפסיק? אומר רש"י, יפסיק. ישתוק. הוא לא יענה. אמרנו, מלך ישראל שואל בשלומו, זה דקה בקריאת שם וברכותיה. או שמשיב שלום לכל אדם שעונה שלום. ‫דווקא מקריאת שם ברכותיה, לא, ‫לא מלך, אה? אה, רבו מובן וכדומה. ‫השקל בעמידה עולה מהעצידות, ‫לא מפסיקים באמצע עמידה. ‫לכן גם פה לא מפסיקים. ‫לומדים קל וחומר, ‫הראש תמל קל וחומר, ‫מזה לגבי קדיש וקדושה. ‫אז אסור אה, לו לא להפסיק, אבל לשתוק. ‫יש שומע כעונה. ‫זה לא בדיוק שומע כעונה ממש, ‫זה סוג אחר של שומע כעונה. ‫אנחנו זה ועקות יוסף וחוטפוגל לגבי פרשת זכור, ‫שם ארחנו וזה, ‫זה סוג אחר של ישתוק, ישמע שאומרים קדוש קדוש, ברוך כבוד, ויאללה, ימשיך הלאה. לא רוצה לחכות, למלוך. לא, לא זה מורק בתוספתא, זה לא עם עיקר הדין. עיקר הקדושה זה קדוש קדוש, וברוך השקוד השם במקומו. זה עיקר הקדושה. ישתוק, ישמע את זה וימשיך. תעשו באים שהמורים, מה? ישתוק וישמע, זה הפסק. כאילו אמר קדוש קדוש, שומע כעונה. איך עכשיו באמצע המדע להגיד קדוש קדוש? לא מפסיקים עם קדוש קדושה. לכן ימשיך הלאה, לא ישתוק. ברן, בשחרן נוח פוס שישתוק כמו רש"י, שישתוק וישמע ויצא מזה ידו חובה. לא יגיד בעצמו כמו שאמרנו, אבל ישתוק וישמע. דיברנו בשיעורים, אתם זוכרים, בשערים הקודמים, לפני שנה, בסתם היה יש לכם זיכרון, לפני שנה אמרנו, שמה המחלוקת של רש"י ותוספות? מה הגדל שומע כעונה? האם תורת דיבור עליו או תורת שמיעה עליו? התורה החידשה לנו בדין שומע כעונה, אדם יוצא ידו חובה או כשהוא מדבר או כשהוא שומע. אז זה תורת שמיעה עליו, אני שמעתי ונוצל את החובה. אני לא, שומע כר זה כאילו אני בעצמי מדבר. כל הדינים שיש לאומר, עובר לשומע. תורת דיבור עליו, כאילו דיברתי. מה חלקי? זה חלקי בנר, ראשי ותוספות. לפי רעשי זה תורת שמיעה. לכן, תורת שמיעה זה לא הפסק, אני שומע. אני יוצא את חובה של קדושה כשאני אומר את הקדושה, קדוש קדוש, וכשאני שומע את הקדושה, זה התורה. ‫השתעשו את לא, זה תורת דיבור עליו. כאילו דיברתי, על אמרת הקדוש קדוש, איך אפשר להפסיק באמצע העמידה? וזה חולקים ביניהם. ‫בחקירה הזו יש הבן דפקא מינה ‫וכמה הלכות. למשל, אתם יודעים, ‫אדם שאוכל כזית של עוגה, ‫ברכה האחרונה זה על המחיה. הוא אוכל גם כן כזית של עוגה, ‫שתה רביעית של יין, ואכל כזית לטענים או תמרים. צריך לברך שלוש ברכות, על המחיה, על העץ ועל הגפן. עשר שלוש פעמים זה מחייה שאינה צריכה, אלא מה עושים? כותבו בראשונים, מחייה אחת כוללת הכל. על המחייה הכחלה, ועל עץ על פי העץ, ועל גפל על פי הגפל. זאת אומרת, בראש ובראשונה זה על המחייה. אחר כך הגפל ואחר כך על פרי העץ. זה כולל יותר, זה פרטי יותר, לכן בראש ובראשונה על המחייה. את שלושתם הוא אומר. הוא אכל את שלושה הדברים האלו, בסדר גמור. החבר שלו, הוא אכל רק עוגה, או אכל רק תאנים. לא <ש> שתה גם יין, הוא לא אכלן, אכל רק תהילים אכל. ‫הוא לא יודע את הברכה הזו בעל פה. ‫היום טוב לעשות ‫מדבקות על המקרר, ‫לקט על המחיה. ‫זה דבר טוב שזה מזכה תרמים, ‫מדבקים, יודעים, ‫כי לא כולם מכירים בזה בעל פה. ‫הוא אומר לו, תשמע, ‫אתה מברך עכשיו על מחיה? ‫תוציא את ידו חומה. ‫כן, אבל יש יש בעיה. ‫אני אומר גם על הגפן. אני אומר גם כן על העץ, העץ תספרי העץ. אני אכלתי דיינים, אני השחיתתי יין, אצלי הכל בסדר. אתה מאכלת, רק עוגה. אז זה הפסק. איך דבר כזה אני אגיד? התורה זה תלוי בזה. אם תורת דיבור עליו, הוא שומע כעונה, אני ואיך אני מחיה, הוא שומע אותי. אם תורת דיבור, אז כאילו אמרתי, על העץ העץ, על גפן פני הגפן, אבל זה לא שייך לו, הוא אכל רק עוגה, אז לא יכול להוציא את אם נגיד שזה תורת שמיעה עליו, ‫אז אני, התורה חידשה לי, ‫אני יוצא דוחמה בדיבור או בשמיעה. ‫מה שאמרתי, בשמיעה זה לא, אין דין הפסק. ‫גם יוצא עמידה, ‫אתה שומע את הקדוש, קדוש. ‫איך אתה שומע? זה הפסק. ‫הפסק זה דין של במציאות, בפועל. ‫הפסקתי, דיברתי, לא נקרא הפסק. ‫מה שאני יוצא דוחמה בשמיעה, ‫זה לא נקרא דין של הפסק. ‫הרב ברכות, יש לו סימן שלם בנושא הזה. ‫תשובה מאוד יפה. ‫אחד הסברים החשובים של הבעל הבן איש חי, ‫זה ספר רב ברכות. הוא יודע מה הנושא הזה, זה הגדיל תורה וידיר. ברגע שהוא מביא ראייה, אתה מפלפל בראייה שלו, ועוד ראייה, זה הגדיל תורה וידיר. הם עשו לנו את התורה שלנו רוכבת. תשמעו טוב איזה ראייה מביא בן יוסף חיים, בעל הבן אשחה שהיה גדול לדוד לפני מאה שנה בערך. וכך, אדם שלקח את התה, חשב שזה יין, ניצן אביו חשב. ברוך אתה אשר יקבל לעולם, ועורר פרי הגפן, הבין מיד שזה תה. תיקן תיקן תוך כדי דיבור שיעור שלום עליך אבי, כן? תיקן נראה דבר שהכל נהיה בדברו. כתוב בהלכה שיצאה את החובה. יצאה את החובה אפילו שהוא אמר הגפן פתח על הגפן ואמר הגפן ברגע שהוא תיקן תוך כדי דיבור כדיבור דם שואל אבינו אסף חיים, הרי אני אמרתי כאן עכשיו, בורא פרי הגפש, הכל נהיה בדורו. מה זה לא יפסק? והוא חטא שבכל מלך העולם, כל ההמשך שכל הדורו, עשיתי באמצע ההפסק. אתה רואה מכאן שזה לא יפסק. לא דבר גם פה, הוא מברך על המחיה, ועל העץ ועל הגפן. החבר שלי מברך, אכל רק עוגה, רק על המחיה הוא צריך. זה לא יפסק. ככה מבהיר אבינו אסף חיים. אמרתי לכם כמה פעמים, התורה בקרן זווית. כל הרוצה לטעון, לבוא ולטעון בתנאי שיהיה לו שכל, שיהיה לו שכל, שיהיה לו שכל ‫מחילה מקודו של המבן אשחי, ‫אלף המחילות. ‫איזה ראייה זו? ‫הרי תוך כדי דיבור כדיבור דאמה, ‫הסברו שזה לקחתי טיפקס ‫ומחקתי את המילים האלה. ‫כאילו לא אמרתי עכשיו, ‫באו פרי הגפן. ‫אמרתי שכל מראה דברו. ‫כן, בכלל שכל מראה דברו. ‫מה שהיה באמצע, תוך כדי דיבור, ‫שזה סותר, לא סתם, שאני אומר משפט, ‫כל יהיה סותר, הכול יהיה, יהיה כמו מרחק. שזה דבר סותר, ‫זה נקרא תוך כדי דיבור כדיבור דאמה. ‫לא, לא עליו באמת שאני מברך על המ� אז לא יוצא לדוחה לכאורה. אתה רוצה להביא רעי משמה? תוך כדי דיבור, כדי דיבור דמי, זה מוחק את הדברים שלו. אומרים, האל הקדוש, המלך הקדוש. מה זה? תוך כדי דיבור, הוא תיקן מיד. הוא מחק מה שאמר המלך הקדוש. המלך הצדקה המשפט, המלך המשפט. הוא כאילו מחק כשאמר את המילים האלו. יש אולם ברשב"א בתשובה כותב, שהרי זה מוסיף שבח. היל הקדוש, המלך הקדוש. המלך הצדקה המשפט, המלך המשפט. מוסיף שבח, לכן זה לא נקרא הפסק. לפי זה יש לנו פה, אבל לא שלנו זה יש לנו בעיה, אבל זה לאו דווקא אמר את זה הרשב"א. לא התכוון שזה הטעם. הגמרא אומרת שכל תוך כדי דיבור כדור דמי, חוץ מיממר, מפר, נשבע, אדם שמקדש אישה, שאדם שמגרש אישה, עכשיו לא עולה מה הדין הזה. הוא נותן טבעת לאישה, אומר לאבותה שהיא בטבעת זו, זאת לא משה וישראל, לא ואתה מצורעת קשה אליה. לא, תוך דיבור מתקן את זה, לא, אני לא רוצה אותך, לא רוצה אותך, חזר לי, זה לא מועיל. אדם שעושה מעשה כזה, שהוא נותן טבעת קידושין לאישה, או נותן גט. נותן לה גט, ואחר כך הוא אומר, מה, מי ייקח אותי אחר כך? לא, לא, אני מתחרט, מתחרט. תוך לדיבור, רוצה להתחרט. לא עזר שום דבר, גמרנו. זה חוץ מגרש, מקדש, או ממר, מפר. אדם וכאילו, אדם לא עושה ככה סתם. אדם עושה את זה אחרי מחשבה תחילה. אתה רואה מכאן, תוך לדיבור, זה מבטל דבריי הראשונים. זה לא מוסיף שבח. מה זה קשור למאמר מפר ונשבע וכדומה? מה זה קש רואים שזה כמו שאמרתי, הרשב"א לא יכול להיות על גמרא, הוא הוסיף שבע. חכם בצאן הבין לא כמוני, הוא הבין כאילו זה הטעם, הוסיף שבע, לפי זה חידי חידושים, בשיבור עמוד הגשם, לא משנה, אבל בשעת הגבוהים הוא בא להוסיף, כמו שהוא הוסיף שבח, הוא הוסיף טעם, זה הכל, זה הרשב"א, ובעיקר הטעם, מה זה, תוך כדי דיבור קדימו דמי שמבטל את דבריו הראשונים, שאני מחק את דבריי הראשונים, אז אמרתי בורא פרי הגפן, כאילו לא אמרתי את זה, שכל יהיה בדברו, טוב. זה, זה הכוונה. אבל השעקר פה אצלנו, מה מוחק? פה אני המאוד שאתה דרימה ואני רוצה אותם. על הגפם, על העץ, על המחיה. הוא אכל את שלושת העם, רוצה את זה, כן? הוא שומע, הוא צריך רק על דבר אחר, צריך על המחיה. איך יצא את החווה וזה. לכאורה זה הפסק. זה מה שמביא הרבה סבחיים ראיה, זה מה שבהקות יוסף כתבנו. כתבנו שמה יש לומר, כתבנו בכבוד. זה בנשחי, זה לא קטין קנה ועגמה. אבל באמת, מי שיכול לתרץ בבקשה אבל זו קושה חזקה כל אחד הסתכל, אני בוקר, ראיתי את הרב ברכות הזה הסתכלתי בזה ואני הוציאו את זה פעם הרב ברכות ושוחסלם מוציא את זה בלי מפתחות בלי שום דבר איך זה מוציאים ספר בלי מפתחות כמו בית בין דלת בלי, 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 בלי מפתח איך אפשר נתתי את זה למישהו למי אחד אני חכם אחד ‫שאמרת לו, תשמע, תיקח את הספר הזה, ‫תעשה לזה זה מפתחות על כך, ‫תעשה לזה זה מפתחות. ‫אני מחכה שיחזיר לי את זה עם המפתחות. ‫איך עושים? ‫הוציאו את זה מחדש, ‫תרם ברכות, אבל קשה להשיג את זה. ‫הוציאו את זה מחדש עם הערות למטה, ברכות יעטה, הערות יפות מאוד, ‫מתחכם אחד. ‫אבל ספר עם מפתחות, זה לא שייך. ‫צריך להיות... היום עושים כבר ש... מהדרין, ‫עושים, מה... מאדרים, מאדרים. עושים מה אינדקס וכל מיני מפתחות. ראיתם זה מיותר, אני אשם מיותר. מספיק שיהיה מפתח אפילו סדר שולחן איך אדם פה משהו? שולחן ערוך. מה לעשות בשביל עמי ארצות? לא יודעים שולחן ערוך? לא, עושים את זה בשביל אנשים שעושים בתורה. כולם יודעים ערוך. מספיק עם המפתחות האלו. עשה ספר, בלי מפתחות. טוב, חיפשתי את התשובה הזו, עד שמצאתי יותר לקח לי זמן את התשובה הזו. ראיתי היום, ראיתי את התשובה הזו, ראיתי. הוא מביא את הראייה גפן. תמוה מאוד. מביא עוד ראייה <עוד> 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 ‫לאחר המחילה מקבל תורתו, ‫אלף המחילות, אני מדגיש, ‫בנוסף חיים זה לא... ‫הוא מביא עוד ראיה, ‫וגם היא קצת בעייתית, הראיה שלו. ‫הרדבאס כותב, ‫תודי באיזה רדבאס, ‫חמש מאות זה כמה שנים, ‫חמש מאות חמישים שנה בערך, ‫הוא היה חבר בית דין, ‫אולי אב בית דין, ‫לא יודע בדיוק, ‫אם יחד עם מרן לבית יוסף. ‫הוא היה זקן, שלושים שנה, ‫בעים שנה היה בינו לבין מרן יוסף, ‫אז יחד בית הדין. ‫הוא כותב, אדם שלא היה פ תעיר אותי, מעמיד שומר, תעיר אותי, או יחיל שעון מעורר. הוא כנראה ככה היה עייף, השעון תצא, תצא, לא יתעורר. הוא בבוקר, כבר עבר, הגיע כבר נץ החווה. הוא היה מגיע לעמוד השחר, אפשר להתפלל עביד, גם בעמוד השחר. חוץ מברכת השכוון נביא ושלאו, זה לא מברכים. אבל כל עביד יכול להתפלל בעמוד השחר. הוא קם בנץ, קם בנץ, כבר עבר הזמן. אתמול עבית לא התפלל, היה אנוס, הוא שמח על השעור, שמח על אשתו, איקה סלאנה, לא העירה אותו, היה צריך להעיר אותה שתעיר אותו. אז הוא שמח עליה, זה נקרא אנוס, אנוס אחמנה פטרי. מה עושה? שחרית שתיים. אם הוא שליח ציבור, אז יש שלושה עמידות, גם עמידה שלו, גם תשלומים של עבית, הוא היה אנוס, וגם שליח ציבור חזרה, הרבה זמן, ביטול תורה. רוצה להיות שליח ציבור, והוא חשב את דעתו לפני החזרה, החזרה שאומר עכשיו, זה איים של עבית. ‫השם לעבית. ‫כתוב בהלכה, אומר הרדב"ז, כתוב שזה מועיל. ‫שזה מועיל. ‫שואל הרדב"ז, ‫השם אני מזכיר, ‫בקעת כהנים. ‫אם הוא שליח ציבור, ‫אומר לך, השם יש בראך, ‫בקעת כהנים. ‫זה תשאח ונער יצח, קדוש קדוש. ‫זה אין בערבית. ‫יש בערבית בקעת כהנים, ‫עבודת יום מקדש, ‫יותר חייבים איברים יצטרו כל לילה. ‫שאר הקבונות רק ביום ולא בלילה. ‫אז זה לא עבודת מקדש. ‫זה כנגד מקדש. ‫לכן ‫בבקעת כהנים. אין בערבית קדושה, נכון? ‫אתה אומר, חזרת השץ, ‫אתה אומר קדושה. ‫אתה אומר, איך אתה אומר כל זה? ‫נכון, זה הפסק. ‫אלא מה אתה אומר? ‫שזה בא בשביל לעביד, זה מועיל, לא הפסק. ‫גם פה, אני מזכיר על המחיה, ‫על העץ, על פיר הגפן, ‫הוא צריך רק על המחיה, ‫יוצא ידו חובה. למה? ‫כמו שאתה רואה בחזרה, ‫ככה מביא לחיה בסוף חיים. ‫מי שקורא את הראייה שלו, ‫זה לכאורה יפה, מתוק, ‫אבל אפשר לדחות. כתוב יוסף, בסימן ר"ח, הבאנו את הרבה יוצאים בחיים הזה, זה התשובה הזו כתבנו אותה לפני אולי קרוב ל-50 שנה, כשהתשובה הזו כתבנו אותה הייתי צעיר לימים, הבאתי את זה למרן שיעבור על התשובה שלי, הוא לי אפילו טעיות דפוס, כמו דברים כאלו, כל מיני טעות בלשון, הדריכו אותי איך לכתוב תשובה, לא כותבים ככה, כותבים ככה, כל מיני דקדוקים, מה שהדריך אותנו, איך לכתוב, ככה צריך להיות, המדינה איך לכתוב, לא, עוררים התוספות, ככה כותבים, עוררים הת אחרי כתבו התוספות, מה זה אומרים התוספות, דוגמה אני אומר, כן? התשובה הזו, שמה אז כבר הבאתי את הערבי אסף חיים הזה, ברב ברכות, שהביא היה מהרדבס. אבל דחינו את זה. למה יוצאים ידי חובה בחזרת השעץ של ערבית שתיים? למה? כי זה נקרא שחרית שתיים, זה לא נקרא ערבית, זה חידוש גדול שזה רק מדיני תפילה, ותפילה יש לה שלומין, מי שלא קרא מגילה בלילה, ערבי מיכאל, הוא מגיע אלינו כל פורים, כל שנה, לא יודע כמה שנים, כבר כמה שנים, ‫והגיע אצלנו לשכונה, נותן דרשה לפני לקראת המגילה, ‫ברצינות, לא פורים, כן? נותן דרשה, פלפול, חבור יפה, ‫אמר לנו, אדם טועה בדברים האלו. זה נקרא עבית שתיים, אין תשלומים למגילה, רק עבית שתיים. למה? מגילה, אדם קורא בעבית מצווה, שחרית מצווה. לא קראת בערבית? אין שתיים לקרוא מגילה פעמיים. ‫למה יגמרנו? מי שלא אכל מצה ולא יעשה את יאכל מחר, כזית, תשלומין, אין תשלומין. זה הדרך, תחשבו כל מיני דוגמאות. רק בקידוש כתוב שלא קידוש בלילה, עושה עושים קידוש ביום, ושמה, נשארנו מצוותיו, זה אומר את זה גם ביום, זה משהו אחר, קידוש. אבל זה לא תשלומין, אין תשלומין לשום מצווה, רק לתפילה. מה העניין בתפילה? אמר רבי יוחנן, ולוואי לוואי אדם כל היום כולו. בסביב הדין אפשר לפעמים כמה תפילות. אם אני בבית הדין, זה מישהו תיק האישה, במקום לעזור לבעלה אישה, יש מלאכות שהאישה עושה לבעלה. כמו שהוא נותן לה מזונות, היא גם צריכה לעשות דברים, הן חביות. עשרה דברים היא או ארבעה דברים הוא, לא משנה, אבל יש לו אישה שחייבת. והיא לא עשה לו. באנו לבית דין, היא מפללת בנץ, צדיקה, שמה שחיקה. מפללת בנץ, ואחר כך בשבע הולכת עוד פעם להתפלל במניין השני. הוא מחכה, רואה אחת בוקר, איפה אשתו? בניין שני. מה את בנות שתיים? נדבה? יש? נדבה, ראשי לא עושה תשלומים. אשריה במשך חלקה, היא רואה מישהי נפילה אנוכית, צוחקת עליה. מה אתם רוצים? היא צדיקה, אשריה במשך חלקה. אבל זה טעות, צריך להדריך אותה, שלא זה הדרך. מה, להתפלל נדבה? היום בדורנו לא מתפללים נדבה. איש, קושי כנראה שהוא מתפלל נדבה. מי יכול לכוון? אדם שרוצה לכוון כל התפילה, מבחינתה ועד סופה, מילה במילה. מישהו יכול לכוון דבר כזה, בבקשה, עושה כמה היום אין לתפילות נדבה, הראש כותב את זה בתשובה בר"ן הביא את זה בשולחן ערוך, שהיום אין לנו נדבה. אין לדבר, כשלא יכולים לכוון. אבל אם אדם יפסיד אחת מהתפילות של היום, חובה, שחרית, מנחה, ערבית, לא יתפלל מנחה, עושה ערבית שתיים, או לא יתפנה ערבית, שחרית שתיים. כאן כבר אמרו תעשה את הנדבה, כאן אמרו לא, אמרו שלא יכול לכוון, כי חסר לנו תפילה של החובה, אמרו. זה דין מיוחד בתפילה, ולוואי שיתפלל כל היום כולו, לכן תשלמים בתפילה זה נקרא שחרית שתיים. זה לא נקרא ערבית עכשיו. עכשיו זה לילה עכשיו? הוא קורא קריאת שמע של ערבית? באמת ואמונה? שכיבנו? שום דבר. זה נקרא שחרית שתיים. לכן שחרית? דושה, יש קדושה? יש בקעת כהנים? זה לא נקרא הפסק. מה זה ראיין שלנו? פה, לאן זה נקרא הפסק? אני אברך על המחיה, על העץ ועל על הגפן. הוא צריך רק על המחיה. מה אתה אומר שלושתם? אבל לאן זה נקרא הפסק? והראייה משם? הוא הביא את הראיין הזו בפשטות. ‫הגביר עוד ראיה, זו תשובה יפה, ‫אפשר להתפלפל בתשובה הזאת, אחרי זה יפה. ‫הגביר עוד ראיה, מרן כותב בסימן ק"ח, אדם שהתבלבל והזכיר ‫מעין המאורה, לא שלא יום. ‫לא היה התפלל באיזה מקום עם פגישותים, ‫עכשיו שהיום סוכות. אמר יעלה ויבוא, ‫יחג הסוכות הזה. מה הסוכות? התבלבל. היה פעם אצלנו בכולל, ‫חזון לעבדיה, מרן היה מגיע כל ראש חודש, הרבה פעמים, לא הכל, הרבה פעמים. היה מגיע הרבה יותר שיעורים, אהב את הכולל מאוד, היה נותן לנו הרבה שיעורים, לומדים יחד את בית יוסף, אבן העזר, ראש משפט, תענוג היה. הוא היה מגיע, הוא היה רוצה לחלק את המשכורת בראש חודש, או ערב ראש חודש, ובעצמו, היה ערב ראש חודש זה היה. המעטפות, המזכיר היה מסדר איזה מעטפות, הוא היה קורא לאחד אחד, תבוא אותך, אברהם דניאל, תבוא, תיקח, תן לי, אחד אחד, היה לנו שמחה לתת את בריא, המשכורת. אחד האברכים, שיהיה בריא, הוא קיבל משכורת. פנינו מנחה, באמצע העמידה הוא צועק יעלה ויבוא. מה יעלה ויבוא? הלילה זה ראש חודש, זה מנחה, מה אתה עושה? קיבל משכורת, אז יש לו יעלה ויבוא. טוב, אדם שטעה ואמר באמצע העמידה יעלה ויבוא, או שום מה השתבש, עשה על הניסים. פתאום הוא רואה מי שמדיקים נרות, זה נרות לשמה, מה אתה עושה? אמר על הניסים. עכשיו זכנו ככה שם, על הניסים. טוב, בדאבן, צריך לטפל עוד הפעם? עשה הפסק, אמר הניסים, אמר יעלה ויבוא, שאל מעין המעורה, שלא בזמנה. כתוב בשולחן ערוך, זה כתוב בראשונים כבר, שזה לא נקרא הפסק. אומר רבי יוסף חיים, אתה רואה מכאן שזה לא נקרא הפסק, אמר הניסים, אמר יעלה ויבוא, זה לא צריך בכלל, לא נקרא הפסק. אבל גם פה שזה לא נקרא הפסק. נביא משם ראיה, אה? ראיה יפה. אבל זה לא דומה. קודם כל, יש מה... את זה, מה שאני אומר עכשיו, זה נגע בזה ברעי ברכות. יש שאומרים... אומר הפרי חדש. כל זה מדובר שאמר יעלה ויבוא ועל הניסים זה תפילת תפילת תשלומים, לא תפילה עיקרית. וזה בדיעבד, אם אמר יעלה ויבוא שלא באותו יום שלוש חודש, יצא. ‫בתפילה העיקרית, ‫הנה חינם ולא יצא. אז לפי זה אין לנו שום ראיה ‫לעקוב תשלומים, אבל יש חולקים. יש אומרים, תראו, ‫ביקות יוסף מערכה, נקראת מערכה, האם זה נאמר גם בתפילה העיקרית או רק בתשלומים. להלכה ‫פשט דברי על שולחן ערוך ‫שמרן לא חילק, ‫משמע שגם בתפילה העיקרית, ‫אם אמרתי יעלה ויבוא, ‫אמרתי על הניסים, ‫שלא בזמנו, כבר לא ראש חודש, ‫כבר לא חנוכה, ‫אמרתי למזכיר על הניסים, ‫אפילו אחים אתה לא יפסיק. ‫אנחנו גם פה, יש לה חלק. ‫שם, כי זה צורך של התפילה, ‫זה המקום של יעלה ויבוא. ‫נכון שזה לא זמנו, ‫אבל זה לפעמים יעלה ויבוא, ‫ירחם בעלינו. ‫זה דבר של תפילה. ‫צורה של תפילה, ‫לכן זה לא נקרא עם הניסים, אדם יכול תמיד להודות את הקדוש ברוך הוא הניסים שנעשה לנו. מה שאין כאן, מה זה קשור אליך? אני מזכיר על העץ, מזכיר על הגפן, לא שתה לא יין ולא עץ, מה זה קשור אליך? זה באמת, זה נקרא הפסק. לכאורה יש לחנק בין הדין הזה לבין הדין הזה. שמתם לב? הביא עוד ראיה בין יוסף חיים, וגם את זה דחינו. מה נגיד? אסור לחלוק. ככה אמר בן יוסף חיים, ברור שהבא היה, אמרנו, זהו, אסור לחלוק. זה מה שטענו אז למרן, אסור לחלוק. למה? מחלקים בכבוד. <אחל> ‫לא רק בכבוד, זה לא העיקר כבוד, ‫העיקר שחולקים עם שכל, ‫כמו שאמרתי לכם עכשיו, ‫כל הרעיון שהביאו בנסף חיים. ‫הוא גדול היה גדול עודו, ‫אף אחד לא חולק שהיה גדול עודו. ‫אבל כשאתה מביא רעיון, ‫הוא כותב אחת במקומות, ‫אני לא יודע למה כופלים בהלל ראש חודש וגם בסוכות, הפסח, ‫עוד חק עניתני, ‫ליד השם יותר זאת, זה אשר הגיע לשמיח עבו. ‫למה כופלים פעמיים? ‫לא מבין למה. ‫ככה ראיתי אבא מרי, אבא שלו, ‫ככה היה עושה, ‫ בא אמרה ויביעם בחלק י' מהעיר עליו? מה אתה לא יודע למה? קובצו בשער הכוונות, על פי הכוונה. ציטט אפשר לשאר הכוונות, כתוב מפורש, ובארחו קובצו בזה פעמיים. אז מה יגידו? תשתוק, אסור לך להעיר. מה זה אסור להעיר? ברן פעם כעס, שיערו על דבריו, הפוך היה קורה לי, תראה זה מהעיר עלי, תסתכל מה מהעיר עלי, תענה לו אם יש מה לענות. ככה. היה אפילו מעניין אותו, מה טענו כלפיים, לא פעם, לא פעמיים, שמרן חזר בו בגלל התחושות שהקשור עליו, קיבל את האמת עם מי שאמרו, לו. אז גם פה בן חיים כתב מה שכתב, כתב תשובה יפה מאוד, ברב ברכות, ממש לקרוא את כל הספר הזה רב ברכות, יש שם כמה עוד תשובות יפות ברב ברכות, כל אחד שהשיג את הספר הזה יהיה לו את זה בבית וככה <גח> מדי פעם יקרא ונשתעשע עם הילדים שלו, יש לילדים בנודים בישיבה קטנה וכדומה, שאל אותם שאלה, יש לנו תשובה משם, מה הספר הזה, זה ספר מאוד יפה, אבל תורה בקרז זווית, כל הרוצה את הלווא ועיתון, ואתה רואה שיש דברים שם תמוהים, אז תקשה עליו. אפשר להוסיף סברה, הוא המסקנה שלו, שהוא שיאכל עוד, תמיד הבן אשחי, בן מוצא פתרונות כאלו, מה? הוא אכל שלושה דברים וזה אכל רק אחד, יותר לו שיאכל גם כן. שיש שתי יין, שיוכל להעץ, פרי העץ, אז תוכל לפתור אותו. טוב, זה פתרון פשוט, כן? שגם הוא יהיה חייב, לא צריך להגיע לזה. המסקנה היא, יכול לפתור אותו. זה שאחד שלושה דברים, רוצה לפתור את חברו של אחד דבר אחד, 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 יכול לפתור אותו. לא מהרעיון של תרבינו סוף חיים. יש שם עוד ראייה, אני לא רוצה לקרוא את זה, תשע תקיעות, תשע שעות ביום, גם שם הרכאורה יש להביא ראייה. אבל לא, לא בגלל הסיבה הזו. אנחנו טוענים, הפנים בגדים כותב, שומע כעונה זה תורת שליחות. אני מברך בשבילך, אני שליח שלך. שליח למה שאני ממנה אותך, הוא שלוחה דרבנו נכון? למה שימנו את החכמים, זהו שליח. דברים אחרים, לאכול, לשתות, שליח לדברים האלו, לא שליח. כאן אני שליח שלך, לברך בשבילך על המחיה, על העץ ועל הגפן. הוא אומר אחת, זה לא שליח שלו בזה. אז אני מזכיר אותם, כי אחת אכלתי גם העץ וגם הגפן, בסדר גמור, מסת... בשבילו, רק על המחיה. מה לא שהוא שומע, רק זה מה שאני שליח שלו. כל דין של שליחות, של... זה של... של דין, של דין שליחות. ככה מגדיר את זה הפרי בגדים. החזון איש, גם כבי בספר, תוספת שבת, וקדם אותו, הם מגדירים את זה אחרת. והתחברות השומע והמשמיע כאחד. שומע כעונה הגדרה היא שזה כאילו הלוח רחד, כאילו, זה הטורחת שלנו. שומע כעונה וכי שפן קרא או לא המלך קרא, אלא שומע כעונה הגמרא נמדה מכאן. מה, מה הגמרא נמדה מכאן? שזה התחברות, אני אמרתי על המחיה, על המחיה, על העץ, על... כאילו גמרו על העץ. אני יכולה לפי זה, לפי החזון איש, לכאורה. זה נקרא הפסק. לפי הפליל בגדים, אין פה שליחות. גם לפי החזון איש, גם לפי התוספת שבת. הגדרה היא, כשאני רוצה לתת את החובה בעל המחיה על העץ אני לא רוצה, לא אכלתי על העץ, על הגפן לא שתתי יין, זה אני לא רוצה. במה שאני רוצה יש התחברות בינינו. החברות בינינו במה שאני רוצה. מה אני רוצה? על המחיה. אכלתי על המחיה, לברך בשבילך, ואני יוצא בזה את החובה. מה שאם, כי שאני לא רוצה, לא מתחבר אלינו. כמו שאמרתי סברה לגבי שליחות, גם לגבי התחברות. לצוות צריכות כוונה. מרן כותב בסימן ר"י ג' וגם בסימן ר"י ט' מתוסף, כותב כל העניין של שומע כעונה אני מכוון עליו, הוא מכוון עליי, בדין מצוות צרכות כוונה, ככה כותב בן יוסף, שמדין זה באנו לכאן. אז לפי זה מה שאני רוצה, אני רוצה לדרך חובה, זה אני מכוון. יש שם בני יונה, ברכות את בית עמוד בית, מביא בשם, עמוד א', סליחה, מביא בשם רבנו שמואל, שהוא כותב, מצוות צרכות כוונה, לכן, אם היה לי כוונה נגדית, כל העם הזה מועיל. אם כי חוקים על רבנו שמואל, אבל רוב הראשונים מסכימים עם רבנו שמואל. כוונה נגדית מועיל, גם פה זה כמו כוונה נגדית, אני רוצה רק על המחייה, אתה מוסיף על העץ, אתה מוסיף על הגפן, כי אתה אכלת, מגיע לך, אני לא צריך את זה, מה שאני רוצה אני מכוון, לכן המסקנה יכול להוציא את החובה, אדם שאכל שלושה הדברים האלו, וחברו אכל רק אחד מהם, לא דווקא המחיה, דוגמה אחרת של לתפוס, שאתה יין, בעיקר זה מצוי שיש ספק אם אין ספק, תברך מעצמך על המחייה, למה תיכנס לבעיות? אבל שיש ספק, הוא שאתה, הוא אכל כזית למשל, 19 גרם, 18 גרם אכל במשקל, כן? זה ספק. לפי הריב והרמב"ם, זה כזית. אם זה כזית, צריך לברך על המחייה. לפי התוספות בחולים, זה לא כזית, צריך שיהיה 27 גרם. ברן פסק ככה, 27 גרם. אז זה לא מברך, אבל ספק. לא חבל שאני אפסיד, תכוון עלי, תוציא את החובה. כאן <ש> אין בעיה, אין ברירה, הנה כאן הבעיה. זה שיברך שלוש דברים, מוציא איזה שאחד דבר אחד, מוציא את היותר חובה. זו המסקנה. כל זה הסתעפתי, אם אתם זוכרים, מרש"י וטוסות, לגבי אדם ששומע קדושה באמצע הלחש. רש"י וטוסות חולקים אליהם ההלכה שהוא שומע כעונה. בן יוסף חיים ועוד יוסף חיים, לא בן יוסף חיים. שם הוא כותב כל זה מדובר של יח ציבור קבוע שיודע לכוון, הוציא את את כולם בקדושה. הוא גם צועק בקול רם, קדוש קדוש קדוש. אם שלו לא חלש, כולם צועקים ואומרים יחד איתם, בשביל מה תחכה? אתה לא על יח ציבור, אתה משאיר לנו את אבל מדובר גם של יח ציבור שיודע להגיד לקול רם, קדוש קדוש קדוש, הוא גם יודע לכוון. יש פה כמה אחדים שלא גמרו את העמידה והוציאו אותם על החובה של הקדושה. אז אשתו כביכול. מח... אבל אם הוא לא יודע לכוון, הוא לא של ציבור קבוע הוא עכשיו חזר בתשובה, היו אותו שאלה הציבור, והוא מותר, כל השאלה כולה ‫פותר לנו שאלי הציבור בעל תשובה. ‫יש דיון הפוסקים, ראש שנה כיפור, ‫דיברנו על זה, אם אתם זוכרים, ‫בחודש שגם בזה אי אפשר, כן? ‫אבל כל שקול כל השנה, ‫הוא בעל תשובה חדש, ‫לא יודע לכוון, ‫להוציא ידו חוות כולם, ‫הוא יכול לדבר על זה בכלל. ‫כאילו בהשם אלוקיכם אמת, גם כן. ‫חתיכם להצליח לשמוע את זה ‫מאהשאלי הציבור. ‫אם ראשי הציבור יודע לכוון, ‫להוציא ידו חוות כולם, ‫יכוון, השם אמת. לא, יגיד בעצמו שם הוא כותב שאם השליח ציבור הוא לא שליח ציבור קבוע, או שהוא לא בן תורה, לא יודע לכוון, להוציא יד החובה, להמשיך הלאה את העמידה, חבל, אז מה, סתם לחכות. רבותינו התחשבו בזמן, כל דקה זה חשוב להם. ברן היה מברך בעצמו, אשר כדי שידיד לי בטן, בברית מילה, סנדק, אנחנו לא נוהגים את זה. אז שאל אותי פעם, אחד המוהלים, למה כבודו לא עושה כמו אבא שלך? הוא היה מברך בעצמו, אשר כדי שידיד לי בטן. אמרתי לו הרב היה חוסך את הזמן עד שיזמין לי מישהו ועד שינגן ועד שזה יביא בסמים הרב רוצה מייחד ואמר רוצה ללכת ולמוד תורה זה עיקר הטעם של הרב היה כל מיני טעמים אחרים סתם זה אף אחד המילתא הטעם העיקרי של הרב חסך את הזמן כל דקה הייתה חשובה לו גם פה ראינו את זה ברבותינו אם השליח ציבור לא יודע לכוון בשביל מה אתה תחכה שמה הקדוש קדוש אפרניה שם ברבה מצווה מנגנים כל מיני נגינות זה תורה הדברים האלו אם הוא לא יודע לכוון תמשיך הלאה לא צריך יודע לכוון ‫נשמר אותו, קדוש קדוש, ‫וברוך קודש במקומו, ‫שם נשמע, תצא לדוחמה, ‫שומע כעונה. למה? ‫כי מה שאני רוצה זה מצטרף. ‫אמרתי, מה עם הפסק? ‫שאלתי מה עם הפסק? ‫תירץ תוך הדברים, ‫אתם שמתם לב, ‫לא נקרא הפסק, ‫כי הפסק צריך במציאות שאני הפסק, ‫במציאות שדיברתי. ‫פה במציאות לא דיברתי, ‫שמעתי קדושה, ‫כאילו עליתי קדוש קדוש, ‫במציאות זה כאילו. ‫אפשר להוסיף עוד, ‫מהשבה טובה זה שיכול בצרפה למעשה. ‫מחשבה רעה, שכאילו עמה קדושה, ‫מצפה למעשה, עמה קדושה. ‫מחשבה רעה שחשב לי עוסק, ‫לא מצפה למעשה. ‫זה וורט, כן? זה וורט חסידי, מתאים לאדמו"רים ‫בפי הוורט הזה. ‫כן, אבל הסיבה האמיתית היא, ‫הפסק זה נקרא במציאות, בפועל. ‫הפסקתי. לא דיברתי במציאות, ‫יש לי דילים עליי, ‫דילים שאני אמרתי כאילו אמרתי קדושה. ‫אז גם לגבי כאן העמידה, ‫הצטרפנו עכשיו לגבי ‫המעון שלוש, בקעת המזון, ‫לה עוד לא נפסיק, אבל הגיע הזמן, לא עזר שעצרנו את השעון. טוב, חזק וברוך. מי שברך אבותינו הקדושים, אברהם צעה ויעקב ואשר הנביא זה שלמה, הוא יברך וישמור ויגדל. כל הקהל הבא הזה, זה, שנמצאים כאן, וששמעו את השורות דרך תחנות הלוויין, דרך רדיו קול חי, דרך ערוץ 2000, דרך רדיו מורשת, מכת החנבא, יברך אתכו ויזכר אתכו, לכולם יהיה ברכה והצלחה, ואם כן יהיה